ערב טוב קהל נכבד, תודה לכם שבאתם והצטרפתם אלינו הערב, המון המון תודה. אנחנו נרגשים מהאירוע שיש לנו פה, ואני רוצה להציג את חבורת הזמר הנפלאה שלנו, כל הכבוד, בקוף. חבורת הזמר שאנחנו גאים בה, שמייצגים אותנו בכל הארץ וגם בעולם, השנה הם חזרו מסיבוב הופעות. ובראשם עומד המנהל האומנותי אורי דרזי, בבקשה. אמרתי שלנו התכוונתי המתנס קריית אונו. Yeah.
מוזר. נוגות, נוגות, אומרות, לערב למבטה.
אותנו, תודה רבה לכם ותודה רבה למתנס שמארח אותנו, וכל טוב, כל הכבוד מגיע להם.